פרשת יתרו, פרשה מאוד מאוד מרכזית, פרשת מתן תורה, אירוע חד פעמי בהיסטוריה האנושית, של גילוי הבורא יתברך כביכול לעם שלם. מיליונים מיליונים של אנשים, בני ישראל, נשותיהם ובניהם ובנותיהם, וגם מיליונים של ערב רב מכל העמים. לא הייתה מעולם, אם נשתמש במילה של ימינו, הפקה כל כך גדולה, שהביאה מיליונים של אנשים לראות דבר שלא נראה ולא יראה. רואים את הקולות, דבר שאי אפשר להבין בכלל בדמיון. עם ישראל מתעלה, וגם כל הגרים, כל הנוכחים, הכל רואה את קולות וברקים. אבל אנחנו נעצור בפסוק הראשון. התורה מספרת, וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוקים. למשה ולישראל אמרו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. כן, זה היה אירוע עולמי. לא רק אלה שהיו נוכחים, כל העולם שמע, משהו, מעולם לא ברח אפילו עבד אחד ממצרים. הגבול היה בשפה שלנו מחושמל, לא על ידי חשמל תעשייתי כמו היום, כשפים, כשפים קשיבות. הנה עם שלם יוצא, ולא בורח באמצע הלילה, יוצא לאור היום. מיליוני מיליוני אנשים, כולל הערב רב שאמרו חז"ל שהם היו יותר מכל היהודים. והים נפתח, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, ומים חומם אינם משמאלם, כל אשר עשה, נרסים. ואז פרעה וכל חילו טובעים בים, כל אשר עשה. אבל מוזר, ברש"י שואל, מה שמועה שמה הוא בא? זה חשוב מאוד ללמוד חומש עם רש"י. חשוב. בימינו, הרבה יותר חשוב, והרבה יותר חובה מאשר תרגום. הרבה יותר חובה. ככה כותב במשנה ברורה. כי התרגום, כמעט כל האנשים, אני לא מרוב, יותר מרוב, כמעט כל האנשים לא מבינים את התרגום. על התרגום צריך תרגום לעברית. יש לנו כאן ספר של בן אדם, תלמיד חכם גדול, שתרגם את כל התרגום לעברית. הבן אדם מבין מה הוא אומר. בימי קדם לא הבינו את העברית. אז באו ותרגמו לארמית, אונקלוס. מאוחר יותר לא הבינו, תרגמו את זה ללדינו, תרגמו את זה לערבית, תרגמו את זה ליידיש. שאנשים הבינו, מה הם לא יודעים? אבל היום לא מבינים את התרגום, אז מה הטעם להגיד את זה? אני יודע, יגידו לי פי קבלה, קודם כל נעצור בנגלה, קודם כל נעצור במוסר. עיקר העבודה בכל דבר שאתה לומד, מה למדת? מה זה הזיז לך? מה זה הוסיף לך? יותר יראת שמיים, יותר דידוק המצוות. באדם שעומד בחנות ומוכר, שאלה ראשונה של כמה הרווחתי על הפרודוקט. אני יודע, תלמיד חכם גדול, בא להציע את הספרים שלו לחנות. אמר לו, מוכר הספרים, ספר שעומד על המדף יותר משבועיים, ואני לא מוכר אותו, אני לא קונה. זה לא מכסה את העלות של המדף. אני משלם שכירות, חשמל וכדומה. מה הרווחתי מהספר שלך? שבאים יצרנים להציע שוקולד, או כל מוצר אחר, מה שואל בעל החנות, כמה אני ארוויח את זה? אני שואל את השאלה בכל דבר שאני לומד. אז בן אדם אמר תרגום, מה ארוויח מזה? אם בן אדם לומד רש"י, הוא לומד אמונה, אמונה. לכן לימדו בעבר והיום תינוקות זה בית רבן, רש"י. רש"י שואל, מה שמוע שמע הוא בא? פירושו מכל מגוון השמועות.
מה גרם לו לבוא? עובדה, רק התרובה. כל העולם המשיך לשמוע בחדשות, בבוקר, בערב, היה ככה, פרעה הלך ככה, ישראל יצאו ככה, כתבנו לענייני מצרים אומר ככה, פרשננו לענייני היהודים אומר ככה, זהו, אף אחד לא בא. מה גרם לו לבוא? ככה מאיר כאן שפתי חכמים. עונה רש"י, קריא את ים סוף ומלחמת עמלק. ים סוף נקרא, המדינה הכי חזקה הלכה, עבדה, טבעה בים, הנשק הכי משוכלל, כל המרכבות של פרעה בברזל, חיילים הנבחרים טבעו בים. אז פתאום בא איזה עם קטנצ'יק, הולך 400 פרסה, המלאק יושב בסוף ים סוף, בא כאן ללחם, כל כך הוא שונא את הדת, גם יתרו לו היה דתיות, עשרות שנים שמשה היה אצלו ניסה לשכנע אותו, והוא המשיך לעבוד אלילים כל פעם אליל אחר, כהן מדיין כתוב עבד כל העבודה הזורות של העולם, אבל הוא היה סובלני, מה משה רוצה להאמין בזה, שאמין בזה. פתאום הוא רואה איזה אנטישמיות. אנטישמיות. אתה יודע, אתה הולך לקראת קרב אבוד. אז מה אתה רץ? מה אתה בא מלאק? הולכים לקחת את המדינה שלך? לא. הולכים ללחם בך? לא. הולכים לקחת את הנפט שלך? לא. שמה אתה בא? התשובה? הוא שונא את הדת. הוא שונא את אלוקים, הוא מוכן להוציא לעצמו שתי עיניים, העיקר לעם ישראל אחד, נלחם. אתם שומעים? אומר יתרו, אני הולך להזדהות עם הנפגעים. אני הולך להזדהות, אני הולך להזדהות עם עם ישראל. כותב הרב סולובייצ'יק, גאון גדול היה ארצות הברית, הוא היה ראש הציונות הדתית, גאון הגאונים, שבזמן מלחמת העולם השנייה, כשעינו, הרגו, רצחו, שרפו את היהודים, פנו לגנדי, המנהיג ההודי הדגול, שלחם בבריטים וגירש אותם, שנקרא הומניסט, מודף שלום, פורסם בעולם, פנו אליו בבקשה, שיפרסם גינוי נגד הנאצים, הוא סירב, נחשפה אישיותו, נחשפה רחמנותו במרכאות, זה ששורפים יהודים לא מעניין אותו, אולי גם משמח אותו בסתר ליבו, כן. יתרו אומר לו, אני הולך עכשיו להזדהות איתם, אני הולך לראות איך ומה המלאק מוכן ללכת עד סוף העולם ללחם, למה? נגד אלוקים, נגד העם שלו, נגד היהודים, משהו מזעזע. וככה אנחנו רואים בכל דור ודור. ולא רק אצל גויים, לצערנו גם אצל יהודים. כתוב בגמרא מסכת פסחים דף ממתת, גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות תלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים הגויים את היהודים. אנחנו רואים, שר אוצר, מה שהראש שלו זה רק איך לעשות צרות לחרדים. לעשות תקנה שאישה שרוצה לעבוד אבל בעלה לומד בכולל לא תקבל עזרה למשפחתון. למה? מה פשעה? בעלה לומד. אפילו בגץ פסק שלשום שהתקנה שלו לא חוקית.
בג"ץ הציע לו להתפשר, בוא תדחה את זה לפסח, הוא סירב. אז בג"ץ פסל את התקנה לחלוטין, היא לא הוגנת, היא לא הודיעו לאנשים בזמן. למה אתה מסרב להתפשר? לא, אני לא רוצה לתת להם בשום אופן. מה פשעם ומה חטאם? הם לומדים תורה. לכל הגויים שהביאו, 500,000 גויים שהביאו מרוסיה, ושיהיה ברור לכולם, הם רובם חולים, מסכנים, עניים, אני מדבר על המבוגרים שבהם, להם כן, להם כן. אני ביקרתי ברוסיה, ביקרתי באוקראינה, אין לכם אפילו מושג איזה עניות יש שם, ממש מחריד כמו לפני 200-300 שנה, עוד שואבים מים מהאדמה עם כזאת משאבה, עומדות נשים בפיגומים, על פיגומים, עם מסטרינות, עם פטישים, עובדות בבניין. עומדים אנשים בשוק, אין להם כסף לקנות קילו גזר, קונים בבודדים. אין להם כסף לקנות קופסת סיגריות, קונים סיגריות בבודדות. אז הם באים כאן, למה לא? מקבלים דירה, מקבלים... כאן על ידינו, תראו, המשרד הקליטה שכר ל-20 שנה, מלון שלום, כאן על ידינו, מלון שלם. נותנים לאותם סקנים וסקנות, תראו אותם, 70, 80, 90. הכל לריבון המדינה, להם כן. וכאן אותה אישה שרוצה לעבוד, לפרנס את משפחתה ואת ילדיה, את לא מקבלת משפחתון, אין לך אפשרות לעבוד, אל תעבדי, אין לך כסף, תחי לקבץ ברחוב. אתם מכירים שנאת ישראל גדולה מזו? לא. זה מה שאמר כאן יתרו. עד כדי כך השנאה, אתה תבוא מסוף העולם ללחם בעם ישראל. אז אני איתם. אני איתם. לכן זכה יתרו ונתן עיצה שאלוקים אמר למשה, תשמע, עיצה טובה תיקח אותה. שרי עשרות, אישים, מאות. זה מה שרשי בא ללמד, משמע שמע הוא בא, איך זה? אתה ראית כבר מה העוצמה של עם ישראל, ראית מי עומד אחריהם, מי מגבה אותם, שמי שמתחיל איתם לא גומר טוב, אז למה אתה בא? עד כדי כך השנאה יכולה להעביר את האדם על דעתו, עד כדי כך. מה? מעביל רבותה, מעביל. חותן משה, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. אנחנו לא יודעים, קראנו את זה לפני שבועיים שלוש בפרשה, מה? שיתרו חותן משה. התורה לא באה ללמד, לכן אמרתי לך, תלמד, מה זה מלמד אותך? מה נתן לך הפסוק? כל מילה בתורה ללמד בה, זה לא ספר היסטוריה. אומר רש"י, כאן היה יתרו מתכבד במשה, אני חותן המלך, לשעבר היה משה תולה הגדולה בחמיב, שנאמר וישב ליתו חותנו. יתרו היה אדם מאוד מפורסם בכל העולם, בכל העולם. כבר לפני יותר מ-80 שנה, לפני שנולד משה, יתרו היה אישיות עולמית, כשפרעה רצה לטול עיצה, איך להציל את מצרים, הוא כינה שלושה חכמים, בלעם, איוב ויתרו. והעיצה, כל הבן הילוד, היורת השליחו, נתן בלעם. זאת הייתה אספה מאוד סודית, ועידת בנזה, שמעתם פעם את המילה, מילת בנזה, שנערכה בברלין, שם הוחלט על פתרון בעיית היהודים, כבר הייתה ועידה קודמת, ועידת קהיר. בלעם, יתרו ואיוב, כשהגיעו, קיבלו סדר יום, לפני כן אפילו לא פרסמו את סדר היום. יתרו ראה את סדר היום, איך מחסלים את היהודים, ברח. ברח.
איוב, הבלם, ישב ושתק. אמר לו, אדון פרו, מה כבודו אומר? הוא לא יודע, אני בהלם, בהלם, צריך לחשוב, ידק. לכן הוא קיבל את האיסורים, תגרור כל ספר איוב, תבינו למה הוא קיבל את האיסורים. רגע, אבל מה הבעיה? הוא שתק. התשובה אמרו, רחמי המוסר, אם כואב לך, אתה לא יכול לשתוק, תצעק. כשבאדם מקבל מכה, הוא נפצע, הוא חולה, הוא גונח, הוא צועק. שאלת לו, רגע, למה אתה צועק? זה יעזור לך לכאבים? הוא לא, אבל שכואב צועקים! איך אתה ישבת בשקט, איוב? הנה, יתרו ברח. אז הוא זכה להיות חמיב של משה. איוב קיבל יסורים. בלעם קיבל את מה שקיבל. עד הסוף. תבין אם היה יתרו. אז בהתחלה, כשמשה בא, איוב אישיות עולמית, אבל תראו מה קורה. מתי שבן אדם לומד תורה, הוא נהיה בן אדם הכי חשוב בעולם. היה כאן תלמיד אחד, הוא כבר היום תלמיד חכם גדול, הוא כבר רוצה להיות אפילו רב של עיר, גמר כל הבחינות לרב עיר. הוא הגיע לכאן, הוא היה בשירות הצבאי. איך הוא הגיע לכאן? לא הכרתי אותו. יום אחד מטלפנים לי מרחובות, אומרים שיש איזה חייל משרת בצריפין, שההורים שלו לא מרשים לו להיכנס הביתה, לבוא לישון. למה? כי הוא פתאום לבש כיפה, התחיל לחזור בתשובה בצריפין, הוא היה מאוד כישרוני, גאון. ראש כל המדריכים של הדרג תיקוני אלקטרוניקה הכי גבוה, מה שקוראים דרג 5, לתקן את המכשירים הכי הכי בצח. והוא התחיל לבוא לשמוע שיעורים ברחובות, התחיל לחזור בתשובה ולבש כיפה. אז אבא שלו אמר לו, או הכיפה בחוץ או אתה בחוץ, אז אין לו איפה לשום בלילה. הוא יכול לבוא כאן, מוטי למה לא, תבוא. הכאן, הבוקר נוסע לצבא, בערב חוזר, דרך, המשך הדר. כמה חודשים. בא בחמש, שש, לומד, מתמיד. מוצא חן בעיני כל החבר'ה בישיבה. יום אחד, ערב עם כיפור, כאשר לי בן אדם, מה אני אגיד לכם? אני מעדיף לא לספר, צעקות, צרחות, גנבת לי בן, אתם מי גנב, אני מכיר אותך, מה אתה רוצה? תלפנו לי שיש לי בן אדם אומלס, שאין לו פה לישון, נתתי לו לישון, זה הכל, מה אתה עושה לי מכאן? לא. אמרתי לו, תבוא, תשב, דבר. לא, הוא רוצה להחזיר אותנו בתשובה, הוא לא רוצה ולא כלום. תגיד לי, אם הוא אלו בש עכשיו עגיל, או מגדל קוקו, גם היית אומר, או הקוקו בחוץ, או אתה בחוץ, או העגיל בחוץ, או אתה, לא היית אומר, את הכל סובלנות. אז אתה לא יודע להיות אבא, ואפילו לא בן אדם, אז אתה בא עוד לצעוק עליי. וכך עוד זמן, צוב כוסוב בחנוכה, אחרי קרוב לשמונה חדשים, הוא טלפן, הוא רוצה לבוא, הוא ואשתו בא. וישבו. למרות אתם רואים, הוא לא רוצה להחזיר אותם בתשובה, לא שום דבר, רק תעשו אוכל כשר. הוא לא יכול לאכול אוכל טרף. לא מהדרין, לא כלום. אמרו לי, תראה, בן הזה, מה, בזבז את החיים שלו, הוא יכול להיות פרופסור גדול, מהנדס גדול, תראה, בן השני שלי, הוא כבר לומד טכניון, הוא כבר מהנדס, ומה יצא ממנו? שום דבר לא יצא ממנו. חייכתי ואמרתי לו, תשמע טוב, עוד 10 שנים, אתה לא תתגאה בבן שלך שהוא לומד מנדס, כי יש בעולם בערך 100 מיליון מנדסים היום. אז יהיה 100 מיליון ועוד אחד. זה כל הגדולה. בבן הזה אתה תתגאה. הוא יהיה תלמיד חכם גדול, גדולי התלמידי חכמים בארץ. נו, עשו שלום, ברוך השם. אחרי שנה הוא בעצמו אמר לי, תשמע, לא בעוד 10 שנים, היום אני מתגאה בו.
היום, כשהוא בא לבית כנסת, אמרו לנו, תגיד רשע, ואבא יושב כוח. ואחר כך חזרו לו, קנו לו דירה, מתגעים בו, אהבה ושמחה, שלום, זה מה שכתוב כאן. מתי שבן אדם לומד תורה עכשיו, משה רבינו, הוא הכי מפורסם בעולם. יתרו אומר, אני החמיף של משה, אני החמיף של משה. היה פעם בן אדם אחד, המליין של המדינה, מולטי מולטי מיליונר, קורא לו קל בסבוע, הוא די צדיק, בעל חסד, למה נקרא שמו קל בסבוע? מי שנכנס אצלו בבית רעב כמו כלב, יצא סבר. לא תחשבו איזה. ותום הבת שלו, החלטתי להתחתן, עם איזה בן אדם בוגר מנה פשניים, ארורה צעירה, שירה יפה, הכל. מצא לה איזה בן אדם, גיל 40, חסר מקצוע, רואה, אתם יודעים מה זה רואה, זה חסר מקצוע, נלפבט, לא כלום, גרוש עם ילד, זה מה, אה? היא הבת שקל בסבוע, יכולה לקבל כאן את הכוכב של המדינה, התלמיד חכם, הצדיק, מי יודע מה של המדינה, הכי מיוחס, הבן של ראש הסנהדרין, מי שרוצה, היא, זה מה שהלכה? הלך עשה נדר, אם את מתחתנת איתו, אין לך גרוש, אין לך אגורה, אין לך שקל אחד בכל הגרושה שלי, כלום. התעלמה מכל זה, התחתנה עם עקיבא, לא רבי עקיבא, עקיבא, שהוא היה במוצהר גלוסטן, שונא תלמידי חכמים. היה אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ונשקנו כחמור. כמו שפעם ראיתי סיסמאות לצערי כאן, לפני עשרות שנים, הלך בן אדם, פרופסור אחד באוניברסיטה, דביקו בהודעות, דרוס כל דוס. כן, עיניי ראו ולא זר, דרוס כל דוס. התחתנה איתו, אבל עשתה לו תנאי, אתה הולך לישיבה. נו, מה לא עושים? הלך, הלך. 24 שנה ישב ולמד ברצוף. לא בא כל שבת שלישית הביתה. ואפילו לא שבת שלישית. כמובן הוא גם לא נסע לחמיף, כי חמיף גם לא הכניס אותו. ויצא גדול החכמים שבכל הדורות. רבי עקיבא. טוב, הבן אדם הזה, קל בסבוע, כבר הלך למות. מי ייתן כל הכסף? הוא רצה לעשות התרת נדרים. הבת שלו חיה בעניות נוראה. נוראה, את הקצת כסף שרוויחה, הייתה שולחת לבעלה, ללמוד תורה. פעם לא כולל. לא הייתה פנימיה. לא שילמו לאברכים כסף. כל אחד שברה להיכנס לבית מדרש שלם דמי כניסה, כמו שהוא מצופר אצל הלל. היה סך הכל מרוויח כל יום טרפיק, איזה מטביע של אותה תקופה, חצי נתן לאשתו אוכל לילדים, הלל הזקן, וחצי לשומר שבית המדרש דמי כניסה, עולה כסף, חמם, קנוטצים, נקות, הכל. הכסף היא שלחה לו כל השני. אז הוא שמע שיש כאן עכשיו אחד רב גדול, אז הוא ילך לבקש, הוא לא יכול לעשות לו את הרת נדרים. הוא בא אצלו, אמר לו, תשמע, ככה היה סיפור לפני 20 וכמה שנה, 30 שנה, ועשיתי נדר, חשבתי זה יעזור, ירתיע אותה, לא תלך על הבחור הזה, המבוגר הזה, עכשיו אני רוצה את הרת נדרים. אמר לו רבי עקיבא, אם אתה יודע שהוא ידע מסכת אחד, שימו לו מסכת, היית עושה את הנדר, ואיזה מסכת, היה יודע לקרוא פרשת שבוע, כבר אני לא הייתי עושה את זה, נלפבט, אנטי דתי, שונא תלמידי חכמים, זה מה שהיא מצאה לה, את המסכת, אתם נשק אותו,
אמר לו רבי עקיבא, זה אני הבן אדם של אז. אני הבן אדם של אז. הותר הנדר, הותר הנדר, הותר הנדר, הותר לך. עכשיו היה מתגאה קל בשבוע, אני חמיף של רבי עקיבא, אתם יודעים? אני חמיף. שאל התוספות, הרי אין מתירים בנולד. כלומר, אי אפשר להתיר נדר על סמך התפתחויות בעתיד שלא היו יודעות בעבר. עונה התוספות, לא. כל מי שהולך לישיבה, בידוע שיהיה תלמיד חכם. לכן, בשעה שהוא עשה את הנדר, כבר הלך לישיבה. בטוח שיצא, אתם שומעים? לא כל מי שהולך לאוניברסיטה, בידוע שיהיה דוקטור. אולי אחד מעשרת אלפים. אולי באלף. תורה זה לא ככה. אין השם ייתן חוכמה, בפיו דעת תבונה. אני יכול לספר לכם סיפורים עד כניסת השבת. כמה אנשים, הרי כל הציבור כאן בישיבה וכל אנשים מתעסק איתם, זה אנשים מרקע חילוני, עם משפחות חילוניות, לצערנו אפילו אנשים שאוכלים חמץ זה פסח, מה לא, מה לא. וכמובן הייתה התנגדות שילכו לישיבה, שלמדו תורה, מה לא. ולפעמים מלחמות גם יותר קשות במלחמה הקודמת. שסיפרתי לכם, היא הרבה יותר קשות. ואנשים שאתם מכירים אותם. ואחר כך מה זה אהבה ואחווה, שלום ורעות, ומתגאים בתלמיד חכם. כך זה. זה דרך שתחילתה, ראשיתה, קוצים, אבל סופה, אספלט צלול, אוטוסטרדה, דרך השם. זה מה שלומדים. אתם רואים שלומדים רש"י, לומדים מוסר, מוסר, מוסר. אין ספר מוסר כמו רש"י. לומדים להבין את החיים בצורה אמיתית. תואמי החיים זכו. זכנו השם לראות ברש"י ובשאר המפרשים את האורות של אלוקים, את האורות של החיים.